זה לא יודע, זה אני זורם. אם הוא לא טוב, תגידו לי לא, אני משחרר אותו, בסדר? מה שבא לכם. נזכר בתקופה. אני שאלתי ופתאום רק זה היה ממש קשה פשוט סיוט, את גרמת לי סבל. בית הבא או ממשיכים? בוא, תרימו את היד, לא, איך זה עובר? אוקיי. וואו. שיוב. לאלוהים אני מפחד, נשבע. מחכה למכתב. מחכה וכלום לא מגיע. לא מוצא שום דבר. שמה? איך אותי את שכח? ליבי את חטא? אז אני לא רגוע. למה? חיכיתי וחיכיתי עוד מציק לי למה? איי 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 איי
שומעים עכשיו, רגע, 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 רגע. לא, תוציאו, אתם עם טלפונים? לא, אבל צלמו את עצמכם הפעם, בסדר? בואו נשאג את זה ביחד פעם אחרונה. לא, חייב עוד פעם. מה, זהו, כאילו, נמאס לכם מהחמש שעדים? אפשר עוד פעם אחת או די? אבל צלמו את עצמכם וצריכו, בסדר? זה חשוב לי, אני צריך את זה. אפשר? יש לנו מוכנים למעלה למטה בצדדים. תעשו פרצופים יפים, בסדר? איך אותי את שכח ואת ליבי את חטא לא, זהו, יש לנו את הסרטון, נכון? אפשר להתקדם, יאללה.